רואה את העולם באור חיובי. אני במרכז והכל מסביבי. ספונטני, רגיש, עם חוש הומור. אצלי מתוק, תעבוד כמו חמור. לא יודעת איך זה שעם כל הגברים תמיד אותו הסרט, אותם סיפורים. עליי זה לא עובד, לא עשו אותי באצבע. חפש לך אחרת שתוכל להינעץ בה. אותי לא עוקבים ואותי לא דופקים. לא דוחפים, לא תוקפים, לא תוקעים, לא מכים. ואל תנסה אותי בחושך להפתיע. יש לי בנרתיק גז מדעני. לא מתאבדת בשביל שום הולדת. Forget it. גם לא יורדת. זה לא שיש לי משהו נגד דברים. אם היה לי הייתי משתמשת. לא עובדת בשביל אף אחד, לא. אני לא עובדת בשביל אף אחד, לא. אני רוצה להסתובב עם הארנק של אבא, לעשות קניות, לעצור מוניות, להתמכר ל-ATV, להתנשק עם ערבי, לדפוק לו ברז. למי? לאליהו הנביא. לא רוצה ללמוד, לא מעניין אותי תואר. רוצה את השדיים של סנדי בר זוהר. רוצה לשתות קפה הפוך עם הרבה קצפת במקום יקר. 4 סוכר, רוצה להתמתח, לעוף, ליד כדור פורח, להתעורר במקום מוזר. אין שם אנשים שמציקים לך, שקורצים, שרודפים, שרוצים, שזוכרים לך. אין שם את הזוג ששורק לך. היי בום, תעשי קפה שחור. נראה לך? לך תביא ביד. אם העולם שכח, אז הנה תזכורת. אני לא עובדת בשביל אף אחד, לא. הבנת טמפלולו? לא עובדת בשביל אף אחד, לא. בסדר. בשנת 50 שהגענו למדינה, ריססו אותי בפריט ושלחו למעברה. אמנם חלפו הרבה שנים מאז אותה תקופה, אך מדינת היהודים לא שינתה פרצופה. איזה עם סגולה בדלק ארץ מובטחת, מהבוקר עד הלילה רק קורעים את התחת. בשביל מה להתאמץ כשכל הפרנסה הוא סועט בסוף למס הכנסה, ויש ביטוח לאומי, ביטוח חובה, מולווה ביטחון ובושביל מלחמה, מס ערך מוסף, מס בלו, מס קנייה, ביטוח בריאות, דוחות חנייה, ארנונה, מס רכוש, וירמד ומיסי נמל, אין פה פילוס, רק מיסים ועמל. דרוש לי תומך ממוסע עשיר, בסוף תראו גם הביטוח ישיר. לא עובדת בשביל אף אחד, לא. יאללה בלעג'ן. לא וואלה, לא וואלה, לא וואלה, לא וואלה. לא עובדת בשביל אף אחד, לא. היי בנות, אתן לא מגזימות? אתן לא עייפות? ממה? ממלחמות. זכרו מאיפה באתן ולאן אתן הולכות. אולי גם תתרמו במשהו. לא, הן רק לוקחות. אני רוצה, אני חייבת את זה, אני שונאת את זה, אני עושה. סליחה, אם רק יורשני, תיקחו דוגמה ממני. לא מקטרת, אני לא מתמרמרת, לא. אני לא כועסת, אני לא הורסת, רק מטאטה שוטפת, כלי גדולה כובסת, מגהצת, עופות במגיעות. קסמק, למי אני נועמת? עכשיו הלמת, כן, אני מתפטרת, משתחררת, כלים שוברת. שברו את הכלים ולא משחקים. היי בנות, מה? שיסתדרו לבד. לא עובדת בשביל אף אחד, לא. לא עובדת בשביל אף אחד, לא. לא עובדת בשביל אף אחד. לא עובדת בשביל אף אחד. רוצים שנאכל פה מים ולחם, גלדיס אומרת חרא עליכם.